מה שאמרה התורה, והיא מקץ ימים ויבא קין מפרי האדמה מנחה לשם. קין והבל היו שני אחים יחידים בעולם, וקין מעצמו התעורר לסלול דרך להתקרב אל השם יתברך על ידי הבאת קורבן לשם יתברך. קורבן זה מלשון קרבה, על ידי זה מתקרבים. אדם שמביא מתנה, דורון לחברו, יש קרבה ביניהם. מרגע שהוא נתן לו את המתנה, כבר הלבבות מתקרבים. אז הוא ידע את הסוד הגדול הזה ועשה את הפעולה הזאת. והרי שורת הדין מחייבת שבשעה שעלה בדעתו הרעיון הנשגב הזה, שיכניס גם את הבל אחיו בסוד הזה. היה אומר לאחיו, תשמע, עלה לי רעיון מדהים, אני חושב שצריך להקריב קורבן לשם יתברך, ועל ידי זה נוכל להתקרב לשם יתברך ולהתייעץ איתו על הדרך הטובה, מה נקריב, איך נקריב, בוא נעשה ביחד בשביל שנתקרב לשם יתברך. האם להקריב מן הבהמה, מן הצאן או מפרי האדמה? אם היה מתייעץ איתו, היו מקריבים שניהם בשווה, כפי שהקריב הבל, והקדוש ברוך הוא היה מקבל את קורבנם של שניהם. אבל קין לא עשה כן. למה? הוא לבדו רצה להיות המקורב לקדוש ברוך הוא יותר מאחיו. לכן הוא לא גילה לאחיו בכלל שיש לו רעיון כזה נפלא לעשות את הדבר הזה. חכמים זכרונם לברכה ראו בזה רדיפה, שכל הכוונה שלו הייתה לדחות את אחיו, שלא יזכה להתקרב אל השם יתברך, שרק הוא יזכה להתקרב. לכן הוא לא גילה ולא שיתף אותו. אתם מכירים את זה מהחיים? לפעמים בן אדם קנה איזה בגד, או אישה קנתה איזה בגד יפה, מיוחד, אז כולם שואלים, יואו, מאיפה זה? אז הוא אומר, אתה רוצה, אני אקנה לך. הוא אומר, לא, תגיד לי מאיפה, אני אקנה לבד. אומר, לא, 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 אני אקנה לך. הוא לא מגלה לו מאיפה. לא, לא מגלה. לא מגלה. כאילו של אבא שלו כל הבגדים. מה אכפת לך? אתה כבר קנית, תגיד לו מאיפה. לא, אני אקנה לך. שזה יישאר שני, אני רק יודע איפה קונים. אתה לא, אני לא אגיד לך. וואי, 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 מכירים את זה, לא? איזה שפלות, איזה שפלות. מה קרה? מה קרה? אדם רוצה רק לעצמו. אדם כזה, הוא רודף את האחרים. הוא לא רוצה שהאחרים יזכו כמוהו. הוא רוצה להיות הוא היחידי המקורב. אני לא מדבר על פוליטיקאים האחרים שבמרפקים הם דוחפים את כולם, העיקר שהם יקבלו את המשרה. אני לא מדבר על כל השטיקים שעושים בני אדם בשביל לעלות על האנשים האחרים ולהשיג את מה שהם רוצים. אבל פה רק שני אחים, עולם שלם לפניהם. אתה רוצה להיות יותר קרוב לקדוש ברוך הוא על חשבון אחיך? בוא תגיד, יש משהו, יש איזה רעיון טוב, בוא נעשה ביחד. לא, הוא רוצה להיות לבד. לכן הוא נפל והוא הקריב מהפשטן, מהאינסטלציה, והבל היה יותר חכם, והוא הקריב מבחורות צונו ומחלוויהן מהמשובח ביותר. ואת מי רצה הקדוש ברוך הוא? את הבל. למה? כי היה נרדף מפני קין. זאת אומרת, לא מרוויחים כשרוצים להיות לבד, לא מרוויחים כשרוצים להיות לבד מקורבים, לא מרוויחים. הפוך, השם רואה את זה לרעה. אם אתה משתף אחרים, מזמין אחרים, רוצה עם אחרים לעשות, פועל ביחד, בצוותא, הכל, אפילו אם ינצלו את זה אחרים למטרות שלהם ולא שלך, אל תפחד. כי האלוקים יהיה איתך, ואם אלוקים איתך, מה אכפת לך מכולם? זה הרווח הכי גדול שיכול להיות. אז איך הופכים להיות קרובים לקדוש ברוך הוא? בזה שלא רודפים אחרים ומשתפים את כולם בכל מה שאפשר. רב הונא בשם רב יוסף אמר, לעולם האלוקים יבקש את נרדף. אדם שהוא נרדף, הקדוש ברוך הוא מסייע לנרדף. תדע שכך הוא, מאיפה תדע? שכן הבל נרדף מפני קין, ובחר הקדוש ברוך הוא בהבל. נוח נרדף מפני דורו,
ולא בחר הקדוש ברוך הוא אלא בנוח. אברהם נרדף מפני נמרוד ובחר הקדוש ברוך הוא באברהם. יצחק נרדף מפני הפלישתים ובחר הקדוש ברוך הוא ביצחק. יעקב נרדף מפני עשיו ובחר הקדוש ברוך הוא ביעקב. זאת אומרת, האלוקים יבקש את נרדף, הפוך, אדם שנרדף הקדוש ברוך הוא איתו.